לחבר הכנסת בוארון, הליכוד, צהריים טובים לך. צהריים טובים, שלום שלום. הרפורמה תיעצר אחרי הוועדה לבחירת שופטים? אתה מקבל את זה? אני אקבל את מה שסיעת הליכוד תחליט. נכון לעכשיו המשוכה הבאה שלנו היא הוועדה למינוי שופטים כמובן. יש עוד שתי רגליים מאוד מאוד חשובות בדרך להשלמת הרפורמה, וזו הרגל של היועצים המשפטיים, תיקון כל מערכת היחסים שבין הייעוץ המשפטי לשרי הממשלה. אבל נתניהו לא מתייחס לזה ברעיון שלו, הוא אומר, ומתמקד בעיקר בוועדה לבחירת שופטים, ואומר שלאחרי הרפורמה תיעצר, זה קצת אני, מוגד אני, את מה שאתה אומר עכשיו. יכול להיות, אבל נכון לעכשיו אני לא קיבלתי שום הנחיה או חישוב מסלול, או אני מניח שכל הזמן יש חשיבה ועדכון לאן אנחנו מתקדמים ואיך אנחנו מתקדמים. אני מזכיר שכל הסיפור של כל הרגל הזאת של הייעוץ המשפטי, הייתה הסכמה די רחבה בדיונים בבית הנשיא בין הקואליציה לאופוזיציה על הנקודה הזאת, הספציפית הזאת. יש עוד רגל נוספת והיא חוק יסוד החקיקה, או בעצם היכולת של בית המשפט לפסול חוקים, ודווקא בנקודה הזאת אנחנו נמצאים באיזשהו קו פרשת מים לקראת הדיון בחוק הנבצרות. הרי כנסת ישראל חוקקה עכשיו, רק לאחרונה, את חוק הנבצרות באופן שנבצרות של ראש ממשלה כן, תתקיים. כן, אבל שופטי בג"ץ ייתכן והתערבו לכם בחוק הזה. יפה, נבצרות של ראש ממשלה תתקיים רק כשמדובר בבריאותו של ראש ממשלה. ואיזה פלא, בג"ץ קבע להרחיב את ההרכב שידון בסוגיה הזאת, כשבעצם הוא מאותת לנו ככנסת, כממשלה וכעם ישראל, כציבור, העם בישראל, הדמוקרטיה בישראל, הוא מאותת לנו, בית המשפט יאפשר ליועצת המשפטית לממשלה להוציא לנבצרות את ראש הממשלה שנבחר ברוב קולות. ובמידה וזה יקרה, מה אתם מתכוונים לעשות? אני חושב שאם זה יקרה, זה יהיה כאוס. זאת תהיה סוג של אנרכיה בישראל, כיוון שיש דמוקרטיה בישראל, והדמוקרטיה הישראלית לא יכולה לספוג מציאות כזאת שבה בית משפט אומר, אנחנו נותנים לפקיד בכיר ככל שיהיה, יועץ משפטי לממשלה, להוציא ראש ממשלה מכהן שנבחר ברוב קולות לנבצרות, בעצם להוריד אותו משלטונו. זה אומר שלבחירת העם אין שום משמעות. אוקיי, בוא נתקדם לעוד הרבה נושאים שאנחנו רוצים להספיק איתך. דובר צה"ל היום אומר בוויינט, יש עלייה בטרור הלאומני שדוחפת פלסטינים לטרור. חבר הכנסת בוארון, איך אתה מתייחס לאמירה כזאת של דובר צה"ל? תראי, אני, כמו שאתה יודעת, טל, ספגתי לא מעט ביקורת בשבוע האחרון על ביקורת שהעברתי, ביקורת עדינה, עניינית, שהעברתי על קצין בכיר בצה"ל. כן, אני, ספגת מתקפה מהרמטכ"ל, גם ראש הממשלה העביר ביקורת, אתה מדבר על האלוף פוקס, אז עכשיו אתה נזהר, אתה אומר לי? אני אומר לך דבר כזה, שלמען הסר ספק, אנחנו אוהבים את חיילי צה"ל ואת מפקדי צה"ל, מכבדים אותם, בלעדם לא היה ביטחון לעם ישראל בציון. ובכל זאת נאמרו כאן אמירות מאוד מאוד חריפות. ובכל זאת, גם מערכת כל כך חשובה כמו צה"ל, צריכה לדעת לקבל ביקורת מתוך אהבה, מתוך כבוד והערכה, ביקורת עניינית על התנהלות המערכת. אתה מפנה את הדברים האלה גם לשר גלנט, שממשיך לגבות את ראשי מערכת הביטחון? אתמול הוא תקף את הגינוי שלך ושל אחרים לדבריו של ראש השב"כ, שאמר הטרור היהודי מלבה את הטרור הפלסטיני. אני חולק על האמירה הזאת. אין טרור יהודי, אין דבר כזה טרור יהודי. יש התנהלות בניגוד לחוק. הטרור הוא טרור שבא לפגוע על ידי האויב בישראל. או על ידי פעולות מחתרתיות כאלה ואחרות בכל העולם. אבל אני מדבר עכשיו על הסיטואציה שלנו. יש פעולות בניגוד לחוק, וצריך לאכוף את החוק על אותם אלה שפועלים בניגוד לחוק. אני מצר על האמירות האלה שכורחות פעילות בניגוד לחוק עם טרור נגד עם ישראל ונגד מדינת ישראל ואזרחיה. כן, אבל היום יש סוג של השוואה. ולגופו של עניין אני רוצה לומר לך. כן. בשנים האחרונות, ממצב שבו אלוף נדב פדן, אלוף פיקוד מרכז הקודם-קודם, ואלוף תמיר ידאי, אלוף פיקוד הקודם, האחרון, לפני כניסתו של האלוף הנוכחי לתפקיד אלוף פיקוד מרכז, הורידו את רמת הפיגועים או ההרוגים ל3 ו5 בהתאמה,
אנחנו היום בשנים 22-23 נמצאים על 31 פיגועים בשנת 23, הרוגים, סליחה. 31 הרוגים בשנת 23 על... אבל אי אפשר להתעלם מכך שאנחנו מתמודדים על 30 הרוגים. אבל יש עכשיו הרבה מאוד פיגועים, אי אפשר להתעלם מהעובדה הזאת, זה קורה גם בממשלת הימין. אני חד משמעית אומר, האחריות נמתחת עד לשר הביטחון, לקבינט המדיני-ביטחוני, ודאי אליי כנציג יהודה ושומרון ברשימת הליכוד לכנסת, בכנסת ישראל, אבל אני אומר, אני, היכולת שלי לממש את האחריות שלי היא לצעוק בשער בת רבים על המצב הקטסטרופלי בשטח, ויש קטסטרופה ביטחונית בשטח שמצריכה חשיבה מחודשת על כל המערך או על כל הסיטואציה הביטחונית ואיך מנהלים את השטח מבחינה הביטחונית. כי אם היינו בשלושה וחמישה הרוגים לפני שנה ושנת, לפני שנתיים ושלוש, והיום בשנתיים האחרונות, 22-23, קפצנו לרף של 30 הרוגים בשנה, ואנחנו רק בחודש יולי. אני מקווה שלא נתבשר בשורות לא טובות בחמשת החודשים הקרובים. אבל זה מצריך חשיבה מחודשת מהמערכת הביטחונית, לא לגלגל את זה לאזורנו של טרור יהודי וכל מיני אמירות כאלה ואחרות, ואני קורא לשר הביטחון, תקרא לחשיבה מחודשת, תדרוש חשיבה מחודשת ממערכת הביטחון, חשיבה שלא זולגת לאזור הנוחות, אלא שבאמת אוחזת את השור בקנה ומתמודדת עם הנתונים ועם הקפיצה האקספוננציאלית במספר הפיגועים, ולצערי גם במספר ההרוגים. חבר הכנסת בוארון, תודה רבה לך. תודה לכם, שלום שלום. מאוד מאוד ברורה כלפי שר הביטחון גלנט. חברי הפעם